לפי עדת שמיה כמה דברי חיזוק שנתחזק ביחד ונסיים בהלכה אחת. בעיקרה חשבתי שהשיעור יהיה רובו הלכה, אבל אחרי מה שאנחנו רואים שקורה יום יום בארץ ישראל, וגם היום כבר שונאי ישראל הגיעו עד אשקלון בפיגועים, פעם ראשונה שתקירת סכין באשקלון, אז צריך באמת לדבר ולהתחזק. הרמב״ם כותב שיש חלילה צרות בעם ישראל, מתאספים ביחד והם מדברים דברי מוסר והם מתחזקים. אז הוא אומר כמה דברים שבעזרת השם נתחזק בהם ביחד. הזוהר הקדוש כותב שהקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברא את העולם. מלשון הזוהר, קודשא בריחו, הסתכל באורייתא וברא על. דהיינו, שהקדוש ברוך הוא בא לברוא את העולם, התורה כבר הייתה שתתקעת דורות לפני שנברא העולם, כבר התורה הייתה. אחר כך ניתנה התורה. והיא אצלו אמרו שעשועים יום יום. הקדוש ברוך הוא שתבח שמו מתעלה, היה משתעשע בתורה הקדושה. רוצה לברוא עולם, צריך שהעולם יתאים לחוקי התורה. הסתכל בתורה, הוא ברא את העולם. דהיינו, מזה אנחנו לומדים, שכל המצוות שקיבלנו מעת בורא עולם, אנחנו יכולים לקיים אותן. לא לטעון חלילה, הזמן השתנה, הדור השתנה, זה לא מה שהיה פעם, יש עכשיו מודרניזציה. לא. הקדוש ברוך הוא קורא התורות מראש. הוא מסקרה בתורה, הוא ברא את העולם. העולם כולו מתאים לתורה הקדושה. זה א'. דבר שני, אם נעמיק יותר, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם לפי חוקי התורה. תורה זה מלשון הוראה. התורה זה ההוראות שלנו בעולם הזה. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים והארץ נוסעת, אם לא התורה הקדושה, העולם הזה לא מתקיים. לפי זה, נאמר משל להבין יותר דברי הזוהר. אדם עשה מכונה. מכונה חשמלית. והוא נותן שם הוראות איך להפעיל את המכונה. אם אדם מפעיל לפי ההוראות, מתנהג במכונה לפי ההוראות של היצרן, המכונה עובדת כמו שצריך. אם הוא משנה בהוראות, או שהמכונה תתקלקל מיד, או במשך הזמן היא תתקלקל מהר. והוא לא מבין מה זה. אני אמרו לי שהמכונה הזאת 10 חודשים, 10 שנים, 10 שנים יכולה לעבוד. אפילו 10 חודשים לא התקיימה. איך זה? חביבי, אתה לא השתמשת לפי ההוראות של היצרן. כביכול, הקדוש ברוך הוא נתן לנו הוראות בעולם הזה, זה ההוראות של התורה הקדושה. אם אנחנו עם ישראל הולכים לפי חוקי התורה, שזה ההוראות איך לקיים את המכונה הזאת, הבריאה הנפלאה הזאת, העולם מתקיים. אבל אם אנחנו לא הולכים לפי מה שבורא עולם ציווה, משנים מהחוקים, או רוצים לעשות קיצורי דרך, להגיע לשלב האחרון מהר, זה לא עובד ככה. איך אומרים בערב מנצ'ישי, זה לא הולך ככה. צריך כל ההוראות לפי הסדר. אדם יש לו קומפיוטר, מחשב. יש הוראות בשביל להגיע. אדם רוצה לשלוח מייל, יש לך את הכתובת של המייל, .w. אם אדם יוותר על נקודה אחת, המייל לא עובר, לא נשלח. להבדיל בתורה הקדושה, גם כן. המצוות והחוקים זה ככה. חלילה דילגתי על פסיק אחד קטן, זה לא עובד. הרמח"ל, רבי משה חיים לוצאטו, שהיה גדול המקובלים בדורו, נער בגיל 12, זכה לגילוי
גלגלים פה, יש גלגלים למעלה. אתה מגלגל את הגלגל פה, ואז הגלגל למעלה מסתובב, לפי שאיך שגלגלת. גלגלת נכון, הגלגל, השעון מתגלגל למעלה. פירוש הדברים. אתה עושה מצוות, אתה מפעיל, עושה מצווה פה, אתה מפעיל למעלה את השפע, פותח את צינורות השפע. פתחת את זה נכון, יפתח שפע גדול. חלילה, אם אדם לא פתח נכון, או עשה הפוך, לא רק לפעמים, לא רק שהוא סוגר את הצינור של השפע, של הברכה, של הפרנסה, של החיים, חס ושלום יכול לקלקל יותר. אומר לפי המעשים, פה אדם מפעיל למעלה. ככה אומר רבי משה חיים נוצר. ובשביל לשמור על התורה הקדושה, רבותינו נתנו לנו גדרים. מסורת סייג לתורה. חזר עשו סייגים לתורה. הזהירו אותנו כל מיני זהירויות. למה? שלא נגיע חלילה לעבור על דברי תורה. אדם שנזהר בדברי חכמים, מקפיד, לעולם לא יגיע לידי חטא. למה? הוא לא פורץ את הגדר. אבל אם חלילה הוא פורץ את הגדר, הוא אומר, לא נורא, זה דרבנן, זה לא נורא, אני יכול ואני לא אזהר. אתה לא יכול. מילנו גדול מרבי ישמעאל. רבי ישמעאל, חברו של רבי עקיבא, אמרו היה מגדולי התנאים. חזל אמרו שאסור לקרוא בשבת לאור הנר, לא חשמל, נר, פעם היה עם שמן ופתילה. אם אדם ילמד לאור הנר, חששו חכמים, לפעמים השמן לא נתפס טוב בנר, יש חושך, אז הוא יסובב את השמן ככה, שיגיע לנר ויהיה אור חזק. אמרו חכמים, לא יקרא יחידי לאור הנר. אמר, למה שמייתה? אמר רבי ישמעאל, אני אקרא ואתה, אני אקרא ואתה. ולא אתה. אני אקרא ולא אתה, אני אקרא ולא אתה. למד רבי ישמעאל לאור הנר, פתאום תוך כדי שהוא שקוע בלימוד, שיחק באש ככה, בשביל שיהיה לו אור. שיחק. מה עשיתי? חילול שבת. כמה גדולים דברי חכמים, אמר רבי ישמעאל. מה זה כמה גדולים דברי חכמים? ולפני כן לא ידעת שדברי חכמים גדולים? רק אחרי שבא מקרה וחיללת שבת, בגלל שלא שמעת בדברי חכמים? אומר הגאון מבין לדבר נפלא מאוד. במשנה כתוב, אסור לקרות לאור הנר. אסור. לא כתוב טעם. בריתה כתוב, אסור לקרות לאור הנר יחידי, שמייתם. אומר רבי ישמעאל, כמה גדולים דברי חכמים במשנה, שלא אמרו מה הטעם שזה אסור. אסור, לא עושים. אבל ברגע שפרשו את הטעם, התחיל להסתבך. אני אעשה, ואני לא יתה. כמה גדולים דברי חכמים. אדם צריך להיזהר בסייגים שחזל אמרו. חזל אמרו, אסור, אל תגיד, למה זה אסור? שאני אעבור על חילול שבת, אני לא אעבור על חילול שבת. חזל רצו לטובתנו, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. חכמים הם היו ענקי רוח, אנשים חכמים מאוד, הם לא רצו להכביד על בני אדם, הם רצו לטובת עם ישראל, לשמור עליהם שלא ייכשלו. הגמרא בקידושין נפי בית עמוד בית אומרת על הפסוק, לכי סיתך אחיך בן אמך. יש מסית ומדיח. אדם רוצה לשמור תורה, בא אליו אח שלו, הבן של האמא שלו, אמר לו, אל תשמור תורה, אל תעשה שבת, אל תשמע. שואלת הגמרא, למה כתוב אחיך בן אמך? מה, הוא לא הבן של אבא שלך גם כן? רק בן אם מסית, בן אח, בן אב, לא מסית. אמרו חכמים, מכאן למדנו איסור ייחוד מן התורה. מה זה איסור ייחוד? בן מתייחד עם אמו, אבל אסור. מה זה איסור ייחוד? אני אסביר בשתי מילים. חז"ל אמרו לנו, יש אומרים שזה איסור דאורייתא, יש
שקוראים דה רבנני, כאומר התורה, אבל איך שזה יהיה אסור. אדם נמצא בחדר, ויש אישה זרה, אפילו שהאישה הזאת רווקה, היא לא נשואה, רווקה, איתו בחדר אחד, ואין שם עוברים ושווים, אין שם אנשים שעוברים, ואף אחד לא יכול להיכנס לחדר בלי רשות, אי אפשר לפתוח את החדר ככה. אז אסור להיות עם אותה אישה בחדר לבד, אפילו שכל אחד תרוד בעבודה שלו, הוא עורך דין, הוא פרופסור, הוא מנכ"ל של חברה, הוא פיננס, יש לו מזכירה. אם אסור לאף אחד להיכנס למשרד בלי לדפוק בדלת, אסור לעבוד ביחד. למה? חז"ל אומרים, יכולים להגיע חלילה לידי מכשול של עבירה. אדם יגיד לו, אני לא אגיע לידי מכשול. הרבה היו חכמים ונפלו. יוסף הצדיק, היה לו ניסיון קשה מאוד. היה עבד של פוטיפר במצרים. שנה שלמה אשתו של פוטיפר רוצה להפיל אותו בדבר עבירה, ויוסף הצדיק לא שומע אליה. מה קרה בסוף שכמעט הוא נפל אבל ניצל? כתוב, ויבוא הביתה לעשות מלאכתו ואין איש עמו בבית. אף אחד לא היה בבית, רק יוסף ואשת אדונה. כתוב, לפי אחד הדעות, הוא כמעט עשה את העבירה. למה? אף אחד לא היה. היה פה איסור ייחוד. ברגע האחרון הוא נזכר באבא שלו. אומר, איך אני? הבן של יעקב אבינו! חס ושלום, אני אעשה חטא כזה עם אשת אדוניו, ומיד ברח. כמה גדול איסור ייחוד. זה אמרתי על רגל אחת. מה זה איסור ייחוד? יש הרבה פרטים. נוסעים באוטו. נאמר אפילו בחור ובחורה מאורסים ורוצים לנסוע בלילה לאיזה מקום. אם לא עוברים שם מכוניות כל חמש דקות, לא עוברת מכונית, אסור להם לנסוע ביחד. זה נקרא איסור ייחוד, וכל שכן עם אישה אחרת. למה חלילה יכולים להיכשל באיסור דאורייתא? זה נקרא איסור ייחוד. שמע חכם ויוסף לקח, וכל שכן אם יש לו משרתת גויה בבית ואף אחד לא נמצא בבית, יש פה איסור ייחוד, חלילה יכולים ליפול, והעוון הזה חמור מאוד מאוד. חז"ל אמרו, אל תרבה שיחה עם האישה, שכל המרבה שיחה עם האישה מרבה לסופו חס ושלום לירש גיהנם. אתה מדבר מה שצריך, אבל לדבר ביחד, לצחוק ביחד, חס ושלום, יכול להביא לידי מכשול. ואותו דבר האישה, לא תרבה שיחה עם האיש, לא עם יהודי, וכל שכן עם גוי, חלילה. למה? יכולים להגיע לידי מכשול. חז"ל רצו לשמור עלינו, שלא ניפול, עשו לנו את התקנות האלה בשבילנו ולטובתנו לקיום של העולם. אנחנו נמצאים עכשיו בימים שנקראים ימי השובבים. עשו פה כבר תענית דיבור בבית כנסת, עשו פה תענית דיבור. מה זה ימי השובבים? ימים שמתחזקים בקדושה. ברגע שיש קדושה, אז לא יבוא צר ואויב בשערי ירושלים. פעם שאלו את החפץ חיים רבי ישראל הכהן מרדין, שאל מה הדבר הכי חמור שיהיה שהעם ישראל לא רוצה אותו? מה הדבר הכי קשה לעם ישראל? אחד אמר לו, אם תהיה מלחמה, אחד אמר לו, אם תהיה פצצת אטום, בומבות על ירושלים. אמר להם, לא, זה לא,
אמר להם חס ושלום, אם הקדוש ברוך הוא יעזוב את עם ישראל. אם הקדוש ברוך הוא עוזב אותנו, בר מינה. אנחנו בעולם הזה כבשה אחת בין 70 זאבים. רעבים. בין רעבים, כן. רוצים לטרוף אותנו. רוצים לטרוף אותנו הגויים. כל מה שעושים, מאשימים את ישראל. סיפר לי שבוע שעבר מישהו בפריז, שעשו סקר. סקר, סונדאז'. כן. שאלה, למה פה בצרפת? למה קרה פיגוע שהיה בפריז לפני 3 חודשים, בכדורגל, נהרגו 180 גויים? בתיאטרון. בתיאטרון? למה? למה זה קרה? רוב האנשים עלו בסקר זה בגלל ישראל. ישראל עושה צרות ליהודים, לכן הורגים אותנו עשר בתים. כל מה שקורה, חלילה, בגלל היהודים. הדבר, אם הקדוש ברוך הוא עוזב אותנו חלילה, זה הדבר הכי קשה. אמר להם החפץ חיים, כתוב בפסוק, וראה בך ערוות דבר, ושם אחריך. ברגע שעם ישראל חס ושלום לא מתנהגים בצניעות, הקדוש ברוך הוא עוזב אותנו. כמה צריכים להתחזק בימים האלה בצניעות. הדיבור גם, שהדיבור יהיה נקי. יש אדם אומר, אני מתלבש בצניעות. אבל איך הדיבור שלו מלוכלך? לא דיבור נקי. שאדם יקפיד על דיבור נקי. מחנך את הילדים שלו מילדות לצניעות. להגיד שיגדל. כשהילד יגדל הוא לא ישמע לך. מה אתה תגיד לי מה לעשות? אני אעשה מה שאני רוצה. לחנך את הילדים לצניעות. להסביר להם שזה חשוב. מלכת אנגליה, מישהו ראה אותה עם הבגדים חלילה של אלה שהולכים ברחוב? חס ושלום. היא מלכת אנגליה, מכובדת. יעלום, שומרים אותו בבית. יעלום, שומרים אותו בקופ, בכספת. יעלום, לא מסתובב לו ברחוב. בנות ישראל הם יעלומים. בת ישראל היא יעלום. היא מכסה את עצמה. היא שומרת על עצמה. היא יותר מיעלום. לכן להסביר את זה לילדים, שהצניעות היא מכבדת את האדם. אדם מכובד, לובש מכובד. פעם בכנסת רצו לבוא בחברת כנסת בישראל. רצתה לבוא באיזה בגדים שעושים פרובוקציה לכנסת. אמרו לו, סטופ, פה זה כנסת, פה זה מקום מכובד, אי אפשר להתלבש איך שרוצים. אדם מכובד, מתלבש מכובד. להסביר לילדים שהצניעות זה הכבוד שלהם. הדיבור, שיהיה דיבור נקי מילדות הדבר הזה. וגם כן להרגיל אותם לשמור על העיניים. לא להסתכל במה שלא צריך להסתכל. פעם, אדם היה רוצה לראות דברים אסורים, צריך לצאת מהבית, הולך לבית קולנוע, אולי יראו אותו בדרך, מה יגידו? יספרו? היום לא צריך. היום יש בית קולנוע בכיס, בית קולנוע. אתה אדם מתפתח, יכול מה שהוא רוצה. וגם אדם גדול זה בעיה. ילד, יש לו סקרנות, איך אומרים סקרנות בצרפתית? קוריוזיטה. קוריוזיטה. הוא אוהב לראות דברים חדשים. ואם אתה לא שומר עליו, ברגע אחד, יכול להגיע לכל העולם. היום בישראל, גם האנשים החילוניים מבינים עד כמה האינטרנט וכל האינטרנט, זה מזיק לילדים. היו הרבה פשעים חמורים שעשו לילדים, חלילה פגעו בהם דרך האייפון או דרך האינטרנט. כמה צריך על זה השגחה, בקרה, אם כבר אתה נותן לילד משהו, תנטרל לו את האפליקציות שלא צריך להגיע עליהן. לפחות יהיה חסום הדברים האלה. לפחות בדיעבד שיהיה לו דבר הזה ולא יכול להגיע לכל מקום שבעולם. למה אתה רואה ילד טוב? פתאום הילד מגובל. מה קרה? בבית הכל קשר והכל יפה. הוא ראה פתאום משהו לא טוב. ואדם ששומר על העין שלו זוכה לפרנסה טובה. אדם רוצה פרנסה, ישמור על הקדושה של העיניים. וזה רמוס בתורה, אין דבר שלא רמוס בתורה. עין,
אחרי האות עין יש עוד פה. אחרי היוד יש כף. אחרי הנון יש סמך. אותיות כסף. אחרי שניעת העיניים בא כסף. יש פרנסה. יוסף הצדיק, היה עשיר גדול. היה עשיר גדול, מיליארדר יוסף הצדיק. כתוב, שליש מהאוצר שלו נתן לפרעה. שליש, לימות המשיח יהיה לעם ישראל. שליש מצא אותו קורח. והיה לקורח 300 חמורים, רק מפתחות של הכספות, של הקור. מה היה בכספות? או-הו, מה היה לו שם? זה יוסף הצדיק. למה זכה לעושר הזה? הוא זכה בגלל ששמר על עיניו, ולכן כתוב עליו בן פורת יוסף, בן פורת על העין. זה זכות גדולה עד מאוד. ומצאנו ויוסף, למה זכה לברכה הזאת? שלא שלא נתבוע עין הרע. כתוב מתי שיוסף הצדיק, שעשיו הרשע הגיע ליעקב, פחד יוסף שהעיניים של עשיו הרשע השליטו באמא שלו שהייתה אישה יפה. פחד! מה עשה יוסף? עמד על האצבעות להסתיר את אמא שלו. אומר המדרש, נעשה לו נס וגבה והסתיר את אמא שלו. יוסף באותו זמן היה ילד בגיל 5. אמא שלו אישה מבוגרת, איך יסתיר אותה? אומר המדרש, נעשה לו נס, שמח למעלה. הסתיר את אמא שלו. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה שמרת על האמא שלך שהעיניים של הרשע הזה, עשיו, לא ישלטו בה, שום עין הרע לא ישלוט בך. בן פורת יוסף, בן פורת על העין. ומעל העין. לכן אדם שפחד מעין הרע, הוא היה אנשים מסתכלים עליו, ודאו, ודאו, מסתכלים, מה יעשה? כתוב בדבר יעשה ככה, ויאמר, אני מזרעו של יוסף, שלא שולטת בו, עין הרע. יעשה ככה, לא ישלוט בו עין הרע. למה זכה? שמר על העיניים שלו. זה יוסף הצדיק. אני מסיים, למה אני, יכול להיות שאני צריך לצאת, אני מעניין למה לא קוראים לי, אבל אז אני אמשיך עד שיתפיקו בדלת לקרוא לי. יש גמרא מדהימה, חשוב לשמוע אותה. הגמרא במסכת בכורות, דף ח' עמוד ב' אומרת, שאלו חכמי יוון, חכמי יוון הם פילוסופים גדולים מאוד, שאלו את רבי יהושע בן חנניה, שאלו אותו שאלה, ערוגה שיש בה סכינים, ערוגה, יש אדמה, אדמה, באדמה הזאת לא גודל פלפיפון או בננה, גודלים בה סכינים. קוטו. דקוטו. דקוטו. גודלים באדמה סכינים. דקוטו? דקוטו. סכין. סכין. איך קוצרים אותה? איך חותכים את הסכינים? איך קוצרים אותה? אמר להם רבי יהושע, יקחו קרן של שור ורגל של חמור ויקצרו את הסכינים. לא מובן בכלל. סכין, לחתוך אותו עם הקרן של השור, רגל חמור. איפה זה בא? יש מהרשע מיוחד במינו. היה שווה לי להישאר פה שבועיים אחרי, אחרי שבועיים בגלות בפריז. להגיע לפה, לומר לכם את המהרשע הזה. איזה מהרשע מתוק, איזה מהרשע מיוחד. מהרשע אמר דברים ברוח הקודש. מהרשע אומר, יבוא דור, אני מדבר לאט שתפודד את הרגל קצת. יבוא דור שיהיו סכינים לעם ישראל. יבוא דור שיעקו את עם ישראל בסכינים. זה ערוגה של סכינים. יבואו סכינים חס ושלום לעם ישראל. כך אומר המהרשע. ומה לעשות? איך ניצלים מהסכינים האלה? מה יעשו? אומרת הגמרא, אמר להם רבי יהושע. אומר להם רבי יהושע, יביאו את קרן השור ורגל החמור. מה זה קרן השור? זה יוסף הצדיק. יוסף הצדיק היה בעל חסד. יוסף הצדיק
וקדושה מצד אחד, ורגל החמור, מה זה רגל החמור? יששכר חמור גרם, ירבו בחסד, יעשו צדקה, ירבו בקדושה, ירבו בתורה, ולא רק תורה, אלא ללכת ברגל, ממקום למקום, ללמד תורה, להפיץ תורה, זה יעצור את הסכינים מעם ישראל. אם עכשיו השם ישמו, ממש מפחיד היום, אתם נמצאים פה בפריר מרסה, לפעמים מפחדים, קורה משהו, אנחנו סומכים בקדוש ברוך הוא, ממשיד דפה רבי, אבל אני אגיד לכם, באמת הרבה אנשים מפחדים בארץ ישראל. אני יש לי בית כנסת ברמת גן, במגדל משה אביב, אני מוסר שם שיעור בשבת, ובמנחה, ואז שהיה אותו פיגוע בתל אביב, בא ערבי, מה שמו ירה בתל אביב, אמר לי אחד מהבית כנסת שם, אומר לי שבוע שלם לא נסעתי לתל אביב, עד שלא תפסו אותו, מה אני, אדם עם רובה מסתובב חופשי, השם ישמו, ירושלים, רמלה, אשקלון, בסכינים, והצבא אומר, אנחנו לא יודעים איך לתפוס אותם, אם יש לך צבא, אנחנו נלחמים נגדו, יש קבוצה של טרוריסטים, יכולים לתפוס אותם, אבל פה זה אנשים משוגעים, בלילה הוא רואה סרט של דאש, או פתאום בבוקר הוא קם משתגע, לוקח סכין. איך אפשר לדעת? זה רק הקדוש ברוך הוא יושיע אותנו מהדברים האלה. ואומרת הגמרא לפי פירוש המערשה שאמר ברוח הקודש, דור של סכינים, לעסוק בחסד, בצדקה, קדושה, ולהרבות בלימוד תורה. הדברים האלה הם יכולים לשמור את עם ישראל, ואנחנו מאמינים בני מאמינים, בזמן שהכל גול יעקב, אין הידיים ידי עשר. מה זה כל יעקב, יעקב? בזמן שלומדים תורה, אין הידיים ידי עשר. אבל לא זה הכל כל יעקב. כתוב שם הכל השני, בליבה, הכל הקל יעקב. מה הכוונה? הקל. כל שילדים קטנים, שיש ילדים קטנים שלומדים תורה, כמו פה בחדר, בן פורת יוסף, כן ירבה, וכן יפרוס, שלומדים תורה ילדים קטנים, ועוד לומדים תורה, זה השמירה הכי פתוחה לעם ישראל. לכן נשתדל באמת להרבות בקדושה, להרבות בצדקה, ולהרבות בלימוד התורה. אלה שלושה עמודים שישמרו עלינו, על עם ישראל, ויקרבו לנו את הגאולה במהרה בימינו. אמן. כן יהי רצון. זרקו. אבל מחילה שאני צריך לצאת.